אז מה כל חברים, כאן אייל, והיום נשחק בקלאש רויאל. והיום אני רוצה להגיע לארינה 4, כי יש לי 1470 גביעים, רק שתי משחקים, אם אני אצליח, רוצה להגיע ל-1100, 1400 זה עוד 30, 700, 1770 וישר אחרי זה, צריך יכול לזה. אני ממש רוצה, כמו שאתם יודעים, יש את האפדייט שעכשיו יש, כמו שאתם יודעים, ארנה 8 זה כבר אסטרוף רוזנפיק, ארנה 9 זה הליג'נדרי ארנה. אז כן, אני ממש רוצה להגיע לארנה 4. ממש חלמתי על זה, כל יום אני חולם על זה, ותמיד אני מלא סרטונים, יש לי מזל. אז יאללה, חברים. מקווה שתהיה טוב. אנחנו נגד פנשו, כן, פנשו, כן, נראה, נעשה לו כאן good luck. שימו את החל בדיוק. אוקיי. אוקיי. חברים שרצית אוקיי, חברים, יאללה. ועונה את מעולה. יאללה, בוא נראה מה יצא לנו עכשיו. שים סילטון ארמי. אוקיי, מיניונס יש את המוננס. מעולה. אוקיי, יופי. בוא נחכה לדאבל אליקסיר טיים. נחכה שהג'ליטר שלנו יטען. אני ממש מקווה לעלות הארנה 4, חברים. יאללה, עוד 3. בואו ננסה. you know, פרינס. אוקיי, הלך לנו הכל. אוקיי. אני חושב שצריך רק לשרוד את הדקות האלה, אפשר לעשות את הטאוור, מצא מעולה, יאללה! לא! אוקיי. אוקיי. וניצחנו. מעולה חברים. מעולה. יס. יאללה. אנחנו צריכים רק עוד אחד. זה עכשיו אני נעלתי סרטון הבא שאחרי זה. יאללה, נתראה בחלק השלישי. כבר זה החלק השני של לארנה 4. אז יאללה.